אני חושב שהתחלתי לכתוב שירה כדי לא לעבוד. חושבת שהתחלתי לעבוד כדי לא לכתוב שירה. חושב ש... שלומי קשור בחוט אל שלומך, קשור בחוט אל שלומי, קשור בחוט אל שלומך. Thank you.
עם זלדה זה כמו לדבר על חסד שרואה את הקבצן הזה, שאלף עיניים רואות אותו אחרת והיא רואה אותו מלך. לדבר על זלדה זה לדבר על אותו חסד של מי שבא לבית העברים בירושלים ורואה את הנערים הקטנים, כמו שהיא כותבת בילדים בבית חינוך עברי, נערים קטנים פלשו לשם חיוורים ונסערים. בריכוז פראי צרו קולות שמשמיע היקום, מששו פני העולם. ניחוח השושנים עפף אותם, אך הם לא ענו לעונג הרך, כי טרחו עד אין קץ למצוא את השביל הסודי המוביל אל לב ליבה של השמש, את שביל הלא רואים. לדבר על זלדה עבורי זה לא רק אלמנט ביוגרפי או אוטוביוגרפי או חוט מקשר למורה מופלאה שהייתה לי לאורך כל היסודים בבית חינוך לימודים, הגברת גבירה, אלא לדבר על תוך תוכה של הוויית השירה בכלל. אפשר להגיד עליה המשוררת האולטימטיבית, הטבעית, ללא איזבים וללא סכמות וללא איזמלים של ניתוח. המגע הישיר עם המילים, וזה לא פלא, שקשה לה להיפרד מהמילים, כי היא מדיום. הצניעות האינסופית שלה מאפשרת לה כביכול להתבטל בפני העולם, אבל דווקא סוג ההתבטלות הזו נותן לה את האפשרות שדרכה נוצרים עולמות שלמים. כי המילים הם לא רק פלא אחד גדול של מפגש תמוה, אבל מופלא מהם כמוהו בין שתי מילים שהופכות למשהו חד פעמי שאי אפשר לפרק אותם בכלל. הנה לדוגמה, בשיר הזה שקודם רבקה קראה על בית חינוך עברים הישן, על גברת גבירה, שורה כמו בנוגה מרצד, נפשי טובעת בזהב רוגש. ישבו אלפי חכמים ולא יצמידו זהב לזהב רוגש, לנוגה מרצד בנפשי הטובעת. אבל החסד של זלדה הוא לא חסד טכני של מציאת אוצרות במצולות הים, אלא הוא חסד מהותי שנותן את טעם הקיום בעולם. נכון, היא נמסכת אל תוך עץ האגס, אבל היא באמת מאמינה, ולא רק שהיא מאמינה, אלא באמת עץ האגס הוא קיים, והוא מוכיח את הקיום המופלא בעולם. החסד שלה גם מלא אין סוף של איסורים, של ידיעת הקץ, של ידיעת החלוף, של ידיעת החד פעמיות, של ידיעת הכאן ועכשיו,
קצת מרמה את המוות. לדעתי היא קצת מוליכה שולל את המוות. כי אנחנו פוגשים בה שוב ושוב כישות חיה ותוססת וחודרת בנימי נימים אל תוך חווייתנו. אבל היא מלאה גם איסורי מצפון. היא יודעת שהיא מתווך בעולם, אבל איסורי המצפון ליד האישה העיוורת, ליד זאת שהיא אומרת, חברתי מבטן ומלידה, אבל היא אומרת, מדוע אזכור בשמץ של תיעוב, בבחילה, את המראות הססגוניים שנצטברו במוחי. נופים יפים להפליא, נראים לי פתאום כצעצועי פתדה ופז לעומת הריק הטהור המוחלט. מתי יבין שהחושך שלה, כלומר של ידידתה החדשה, הביאה מלא סימנים שאיני יודעת דבר על נסיעות נפשה למרהיב, לעמוק, למאיר, לבלתי אפשרי. ואני לא יודע ברמה העובדתית אם אכן גברת גבירה ענתה לה לשיר הזה. האם ידעה להגיד לה שיש בריק הזה מטען של יופי? מטען של קשר אל העולם? שהאצבעות המגששות האלה שהילדים העברים למשש את פני העולם אכן מרגישים את פני העולם? פגשתי את זה את הפעמיים שלוש, התכתבתי איתה, וחלק מהחסד שלה אין סוף טוב שהיא מוצאת להגיד לכל אדם ובכל מצב. ידעתי שאשלח אליה מה שאשלח, אקבל את הרכות, את הנתינה, את העדנה, מפני שאני הבנתי שבתוך תוכו של העיצבון תמון תמונה השמחה. כי אומנם היא לוקחת לעצמה את הזכות להיטמע את תוך הדברים, אבל היא לא פטרונית כלפי הדברים, לא כלפי העץ ולא כלפי האדם. היא נותנת כבוד, היא נותנת מרחב פעולה, היא נותנת מרחב קיום לזולת. הזולת הוא לא רק אובייקט להתייחסות חיצונית. ולכן יש גם שמחה. אין שיר שאין בו סוג, כמעט כל ביטוי, יש בו גם סוג של התפרקות עסיסית, שמחה, צועדת. אני ברשותכם לא אעריך, כי זלדה נמסכה בדמי. מבחינתי היא סוג של מרקחת עשבים משככים. אני אקרא שיר שבשעתו כתבתי על בית חינוך עברי בירושלים, ואני אקרא לעוזר שלי, לאבירם, שיקרא את המכתב שלה, אחד המכתבים שהיא כתבה לי, ואני חושב שנכון להביא את המכתב שלה לידיעת האחרים. השיר שלי נקרא ילדים בבית חינוך עברים בירושלים. ואנחנו ילדים בבית חינוך עברים בירושלים מצמידים לחי לדלת זכוכית, נחבאים בבמונות,
לשמוע את נגינת הנבל שלך, אפרים. מעבר לפרוסדורים מתנקרים כמו זמירים הומים, מקים שיר בסנברים. אתה שהבטאת סימפוניות אהבה גדולות, מה אתה אומר עכשיו? סוחט פרוטה במנדולינה שבורה, בת 3 מיתרים בתחנה המרכזית בתל אביב. על השיר הזה היא כתבה לי את המכתב שעכשיו הבירה ברשותך, בוא תקרא אותו. שלום לארז ביטון היקר, ותודה רבה מאוד על הספר ועל השיר בבית חינוך עברים בירושלים. אני אוהבת אהבת נפש את השיר הזה. יש בו משהו שקרוב לי עד השורש. האיש שאתה כותב עליו הפך לחלק מחיי, וחבל לי עליו בכאב פראי, כאילו הכרתי כל הימים, חבל על כבודו. אך לפעמים נדמה לי שהבחירה הזאת לנגן כקבצן, יש בה איזה פתרון למשהו שקרה לו אי פעם. יש בו חשיבה למשהו שבינו לבין השמיים, או משהו שקרה בינו ובין איזה אדם קרוב מאוד. ואולי פחד משוגע מן הציפיות הגבוהות שתלו בו. אוהבת אני גם את שאר שיריך, את החיים החמים שבהם ואת הקסם שלהם. הביאו לי כמובן גם דברים שכתבת על שיריי. תודה עמוקה על הכל. יש לי הרגשה שאנחנו באמת ידידים, ידידים ממש. והלא גם גבירה, זיכרונה לברכה, שייכת לשנינו. אשלח לך בקרוב את ספרי הקטן. זה אתה. תודה רבה. אני אומר כמשפט אחרון לזלדה. אנחנו איתך במרהיב, בעמוק, במאיר, ובאמת גם בבלתי אפשרי. את נותנת את הבלתי אפשרי. תודה רבה. אני חושב שהתחלתי לכתוב. לבנה כמוות ורוטטת ככוסף. את שרה אותי כל כך, אז אפשר להגיד גם זלדה, את שרה אותי כל כך. Thank you.
התחלתי לכתוב שירה כדי לא לעבוד, חושבת שהתחלתי לעבוד. אני רוצה לחזור לשירה ולגעת על קצה המזלג, ממש על קצה הוא עתק ביותר, במגעים שהיא יוצרת בלשון השירית שלה, בין צבעים, מרקמים ומהויות רגשיות, תכנים, מה שצריך להוביל אותנו גם לקריאה מאוד דרוכה בציורים, אבל קודם כל בשירים. והשיר האדיר ממש, שפותח את כל כתביה, הבית הישן, הוא כניסה מפולשת לעניין הזה. הבית הצנוע שותף להילולות השמיים. השמש משליך אל תוכו את זהבו הבוער, והלילה מציף אותו באפלת כוכבים. שם, מעבר לבית, באופק, חיים את חייהם האילמים ההרים הנשפים, הרוטים את סודם בצעיף אפור. ומתחת לרצפת הבית חי את חייו התמירים, את חייו המיוחדים, האפר, כל מה שתמון בתוכו, זרעים, שורשים, מעיינות. ואין הבית הענב שר שירים על קרבת התחום, על שלטון העין, ואין הבית השותק מתנודד, ואין הבית המשונה שיפור, הרשת של סתמיות שפוכה על פני הבנה וכהות, והרי זה כמעט ביטחון. זה נפלא לעשות, כמעט ביטחון. והדבר שהוא כמעט ביטחון אינו אלא הרשת של סתמיות. והדברים שעומדים מנגד הם העוצמה של הסתם מתחת לאדמה, והחיים האילמים של הררים שמקבלים את הצבע אפור. והטקסטורות האלה מובילות אותנו לקריאה של טקסט שהספקתי לקרוא בהפסקה, עברתי ביעף על חצי ספר, והוא נפלא ממש. ובטקסט שנקרא שלוש אוכלות נמצא גם ציור שחלקו רישום וחלקו גואש מוקרה, אחד הציורים המרשימים ביותר שלה. זה בעמוד 31, ליד הציפור. והאפור של הפנים האלה, הם מצוירים באפור. מזדווג לטקסט השלישי של שלוש אוכלות. פניה מרוחים, פנים חסרי נים, חסרי גיל, פניה באו אליי מאשפות החיים. ואולי אלה הם עקבות האימים שראו עיניה, שראו שדיה, שראה אדמה, שראה האור שבא שם, שם, שם. כמובן לא היא זיווגה את הרישום לטקסט הזה, אבל זה זיווג רציני מאוד, משום שהוא קורא נכון את האופן שבו היא רואה צבעים. היא הרבה יותר אולי מאשר עולה בידיה, היא רואה בהם סמל אז. היא מפרשת אגב את הסמליות שלהם ממש באחד משיריה באמת אגדיים, אפשר לומר, שנקרא שכני הסטנדלה. יש בו מבנה שלם של העולם המנטלי שקשור בצבע. השיר בנוי באופן מאוד חדשני, כמין דיאלוג עם איזו חברה קצת מעצבנת. בכלל, צריך לומר שהשירה שלה, בניגוד למה שנדמה לחלק מהאנשים, היא איננה שירה סנטימנטלית ואיננה מיופייפת ואיננה עסוקה איננה חסודה. והיא היותה חסודה, היא זאת שעושה אותה גם אוניברסלית במידה כזאת וחזקת אותה. השפה הכחולה שמיכל מכריזה על כיעורה הכניסה יסוד חדש לביתי המסוגר.
את רעננות הים הגליל. אפילו וילון צבעוני עלול לשנות את כיוון מחשבתי. שמעתם את זה? אולי בשביל זה קרובה כל כך ללב אהבתו המופלאה של שכני הסנדלר ליופי. וחלומותיו הנסתרים גלויים לפני כספר הפתוח. את שואלת בפליאה, כל כך אתם ידידים? האיש הזה, השחום והגאה, איננו יודע על קיומי, איננו יודע דבר על הווייתי החידתית והמורכבת. ובכן, שואלת אנקלפטר, אז היא עונה לה, אל בלגלוג כזה, פשוט. יום יום ליד חנותו אני עוברת, ושערי בנפשך, בחנות סנדלרים קטנטנה רחוקים, ספת טרקלים ירקרקה, וצמח עצום וציפור בכלוב. בסוגריים, עכשיו הסוגריים האלה הם באמת גאונים, תקשיב. את הספה גילה בוודאי בשוק הבלועים, מישהו נגעל מעתיקותה כמו מייאוש. זאת הספה הירוקה, חסוריים. כלום דברים תימהוניים כל כך אינם סמלים תלויים למאווייו, שואלת הדוברת. הספה כרמז לחזון הרחבות והפאר. הצמח כצמא לנופים קסומים, לאיי הזהב. הציפור בכלוב כחושף לאהבה, כמיהה לחירות. כצורך בפיוט. בסוגריים, הציפור בכלוב מסמלת עושר, מסמלת חירות, סוף סוגריים. כלומר, יש גם אקסיום בעולם. פעמים דוברי שם אזיל דמעה. כל מה שרציתי לפעול ולא פעלתי, כל מה שרציתי לראות ולא ראיתי, כל מה שרציתי לחיות ולא חייתי, צועק בקולי קולות מאותה פינת תחוסה, ופעמים אעמוד שם ככלי מלא בושה וכלימה, את נפשי הסודית הבוערת אראה באותו גיבוב